מגילה דף כ"ג. אנחנו ממשיכים לדון בענייני העולים לתורה, כמה עולים לתורה בשבת, ביום כיפור, בחגים. מה שמעניין הוא שהוויכוחים הם לגמרי עניין גם טכני. בחג מבשלים, אז אנשים בלחץ, יש להם דברים שעומדים על האש. בשבת הכל מוכן מראש, אנשים פחות בלחץ. ביום כיפור גם לא אוכלים, גם לא מבשלים, אז בכלל אין בעיה כזאת. אבל אז אנחנו מגיעים, בעיניי, לסוג של רעידת אדמה. ברייתא, באמצע. דף אה, כ"ג בריתא זאת משנה חיצונית, הכל עולין למניין שבעה. זאת אומרת, כולם יכולים לעלות לתורה, כולל מי? נשים. בום! אה? מטורף. למדתם את זה פעם, לימדו אתכם את זה ביסודי, אצלי דילגו. אה, מה זה אומר בדיוק? הכל עולין למניין שבעה, כולל אישה, אבל מסייגת הגמרא ואומרת, למה שאישה לא תעלה לתורה? משום כבוד הציבור. מה זה כבוד הציבור? שאלה מרתקת מאוד, אבל עדיין, הברייתא הזאת, כולם עולים לתורה, כולל נשים, זה מה שמחכה לכן בדף של היום? לכו ללמוד את הדף.